גייס ותודה שחזרתם ל-AWB מייקאפ. אז אם אתם עוקבים אחריי בערוץ השני, בטח ראיתם שאני נמצאת כרגע בחול, היינו בארצות הברית, היינו במקסיקו, ועכשיו אני נמצאת כאן בקנדה, ואתם ראיתם בסרטונים שם, אם אתם עוקבים שם, שאני עשיתי לא מעט שופינג בזמן שאני בחול, כמו שאני בדרך כלל עושה, כי אני משתדלת לא לקנות הרבה בארץ, כי באמת הרבה יותר משתלם בחול, וגם יש המון המון חברות שלא מגיעות לארץ. אז הרבה מכם ביקשתם ממני להראות לכם את כל הקניות שעשיתי במהלך התקופה שאני בחול, אז חשבתי שאני אחלק את זה לכמה סרטונים, כי עשיתי באמת לא מעט שופינג. היום אני אראה לכם את כל מה שקשור לאיפור וטיפוח שקניתי עד עכשיו, ואני חושבת שבערוץ השני שלי, ב-Behind the Backsheets, אני אראה שם עוד כל מיני סרטונים של קניות שעשיתי, כי כמו שאתם יודעים, הערוץ הזה הוא בעיקר מיועד רק לאיפור וטיפוח. אז כמו שאמרתי, יש לי לא מעט שכבר קניתי, אז נראה לי אני אפסיק לדבר, ויאללה, בואו נתחיל. אז נראה לי מקום טוב להתחיל ממנו זה ספורה. קניתי את הפריימר של סמאשבוקס, זה הפוטו פיניש מור דן פריימר בלמיש קונטרול סליסיליק אסיד אקני טריטמנט. זה פריימר בגוון ירקרק, שלצערי הפריימר הספציפי הזה בגוון הזה לא מגיע לארץ. רציתי לנסות אותו המון המון זמן, כי באמת יש בו חומצה סליצילית, אז זה עוזר נגד חשבונים בזמן שהם משתמשים בזה. אני אסור לי להשתמש בזה עכשיו בזמן שאני בהיריון, אז אני שומרת את זה לעוד כמה חודשים מתי שאני אוכל להמשיך להשתמש בחומצה סליצית. קניתי עוד פרופשנל של בנפיט שהייתי ממש ממש צריכה, אני משתמשת בזה, שלי כמעט נגמר ואני מתה על זה. מאילמאסקה קניתי סומק שהוא בגוון דיסאוביי. זה לא גוון סומק רגיל, זה יותר גוון לעשות מין קונטור או שיזוף ודברים כאלה, אז רציתי לממש לנסות אותו. לקלר סוניק קניתי עוד replacement brush head, יש כאן שניים. אם אתם לא יודעות מה זה קלרסוניק, עשיתי סרטון, אני אשאיר לזה קישור למטה, על השוויתי בין המכשיר של לייף והקלרסוניק, אז כן, קניתי עוד brush head בספורה. קניתי גם מסכה לפנים, הגלם גלו, יכול להיות ששמעתם על זה, זה משהו שלא מגיע לארץ, ואם אתם מכירות מי זאת אריקה, חברה שלי, שהיא גם קוסמטיקאית, היא המליצה לי כן לנסות את זה כשאני בארצות הברית. הוא לא כל כך זול, זאת אומרת, הוא לא כזה יקר, אבל הוא לא כזה זול, זה עלה. הוא עולה $69, אבל פה היה מארז שמקבלים גם את הפילינג, אז זה היה ממש חמוד, זה כזה גיפט סט. קניתי את ה-hand food של Soap & Glory, זה בעצם קרם ידיים בגודל מוקטן, שמעתי כל כך הרבה על זה, ואז שרית משתמשת בזה, וניסיתי את זה אצלה, וממש ממש אהבתי, אז קניתי אחד קטן כזה. שני דברים שממש רציתי לקנות, וזה היה ממש בלמעלה של של הרשימה שלי, זה ה-Ambient Lighting Powders של Hourglass. אז אלה שני הגוונים שקניתי, זה ה-Diffuse Light וזה ה-Dim Light, וזה למעשה פודרות שאמורות לגרום לאור הפנים לראות כאילו אתם באיזושהי תאורה מסוימת. זה אמור להיות ממש ממש מגניב, מאוד מומלץ, שמעתי המון על זה השנה, אז ממש רציתי לנסות אותם, אז קניתי גם אותם. היה לי יום הולדת, אז, ולא הייתי כאן, אז נתנו לי עוד כזה דוגמית של Benefit Their Real, שזה מסכרה שאני ממש אוהבת, ומרוב שיש לי דוגמיות שלו בבית, אני כבר מלא זמן לא צריכה לקנות אותו, כי יש לי מלא דוגמיות שלו בבית. הם כל הזמן מפנקים עם מלא דוגמיות של כל מיני דברים, אז אני לא אראה לכם את כולם, אבל ממש קיבלתי מלא דוגמיות של כל מיני דברים נחמדים. מלורה מרסיאי, התלבטתי הרבה זמן אם לקנות את זה, פעם קודמת שהייתי פה רציתי לקנות את זה ובסוף לא קניתי, והפעם החלטתי כן לקנות. זה Secret Brightening Powder, זה בעצם פודרה בתפסורת שאמורה מאוד מאוד להתאים לאזור מתחת לעיניים או כדי לעשות איזשהו highlight בצדדים של הפנים, לא מתאים לכל הפנים, אבל בזמן האחרון אני כן מוצאת את עצמי שמה כאן פודרה למטה, אז חשבתי שאני כן אנסה את זה. מבנפיט שני סמקים שהרבה זמן רציתי לקנות ואני לא יודעת למה עוד לא קניתי אותם עד עכשיו, הפעם קניתי, זה הדנדליין, זה גוון ורוד בהיר כזה, והדלס, שהדלס אני חושבת שהוא יהיה מהמם גם להצללות כאלה, אני מקווה שתצליחו לראות את זה, זה מין ורוד חום כזה קצת, מאוד מאוד מזכיר לי את ה-exposed של טארט שיש לי שנשבר לי,
ואני ממש אוהבת את הבוקסט בלושים של בנפיט, אז אתם מביא אותם. רציתי לנסות כמה לקים מהפורמולה אקס החדש של ספורה, אז בחרתי שניים. החלטתי לא לקנות פשוט לקים פשוטים, אלא לנסות את היותר מיוחדים. אז קניתי נצנצים אחד, קוראים לו הבא-הבא-הבא. זה כזה נצנצים בגוון אירידסנט, זאת אומרת לבן ומחליף צבעים באור. ועוד משהו כזה נחמד, קוראים לזה אפקטס טופ קוט, יש להם מלא מלא לקים שונים שהם כאילו נותנים כל מיני אפקטים מיוחדים, אז לזה קוראים קיוטיק, וזה מין שחור ולבן, וכששמים את זה מעל לק אחר זה יכול לראות כאילו כמו צבע או משהו כזה. אני, אולי אני אעשה איזשהו הדרכה עם הלקים האלה, כי הם ממש מיוחדים. את הסטילה, eyeliner nozzly, stay all day waterproof eyeliner, שאני מתה עליו, אי אפשר להשיג אותו בארץ, אז כל פעם שאני בכל אני קונה אותו אחד. את האנסטייג'ה בראוויז, הייתי צריכה אחד חדש בגוון מידיום אש, זה פשוט עיפרון לגבות. ואת הנארז רדיאנט קרימי קונסילר, זה קונסילר שהרבה זמן רציתי לנסות, ובזמן האחרון כל מי שמשתמשת בקונסילר הזה ממליץ לי על זה, עליו. אז רציתי ממש לנסות אותו, אז קניתי גם אותו, ונראה איך הוא יהיה. כאן בקנדה קניתי גם את המעגל ריסים של שואומורה, שחיפשתי אותו בארצות הברית, וגיליתי שלא מוכרים שואומורה בארצות הברית יותר. אז אם אתם טסות לארצות הברית וחשבתם לקנות שם, הוא לא נמכר יותר בארצות הברית, רק בקנדה או באירופה. הייתי גם בבודי שופ, ושם קניתי את המנגו בודי בוטר, שאני מתה על בודי בוטר של בודי שופ, אני חולה עליו. אני כבר התחלתי להשתמש בו, האמת, כי האור שלי ממש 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 יבש בו כאן בקנדה, כי מאוד קר בחוץ. וקניתי עוד שני דברים, אחד שהייתי משתמשת בזה לפני שנים ואני מתה עליהם, זה הליפ בוטרס של בודי שופ, ואני לקחתי בגוון מאקדמיה, קוקוס, משהו כזה, שאני מתה על זה, זה פשוט לחוץ לשפתיים. ממש רציתי לנסות את הברונזר, זה ההני ברונזרס שלהם, ואני קניתי את גוון מדיום, אם אני לא טועה, מדיום מט. ושמעתי הרבה דברים טובים על זה לבנות שמאוד מאוד בהירות, אז כן, רציתי לנסות גם את זה. Oh, moving along! האמת, אני חייבת להגיד לכם שאני ממש שמחה שאני מצלמת את הסרטון הזה סוף סוף, כי בכוונה לא השתמשתי בדברים, כי רציתי שבאמת יהיה את החוויה האמיתית של הול אמיתי. אז כמו שאתם יכולות לראות, לא פתחתי והשתמשתי ואני כבר מלא זמן רוצה להשתמש בהם. אז הייתי גם במק, ומק ממש ממש שווה לי לקנות אותו בארצות הברית, גם כי הוא הרבה יותר זול מישראל, וגם כי אני מקבלת את ההנחת מהפר שלי. בארץ מקבלים רק 35% ובחול מקבלים 40%, אז זה יוצא ממש ממש זול. סתם דוגמה, קניתי את צללית לפלטה בגוון קוקט, שזה גוון שאני משתמשת בו על הגבות שלי ואני ממש אוהבת אותו, וזה עלה לי $6, כאילו זה ממש מחיר מצחיק, כאילו בארץ אפילו אחרי ההנחה אני חושבת שזה עולה לי משהו כמו 45 שקל, אז כן, ההבדל הוא משמעותי. קניתי את ה-Extra Dimension Skin Finish הזה בגוון סופרב, זה היה מהקולקציה שהייתה בארץ ממש שעזבתי את הארץ. זה היה לי ממש נחמד לראות שאותם קולקציות שבחנויות בארץ הם אותם קולקציות שבחנויות פה, פחות או יותר. היה עוד קולקציה ממש מגניב שראיתי כאן בחנות, אבל גם ככה לא קניתי שום דבר ממנו. אבל זה יפה לראות שזה כאילו באותו זמן, ואנחנו בארץ לא מקבלים את זה חודשים אחרי. עד שהגעתי אבל לחנות בארץ, גם זה לא היה כבר במלאי, וגם זה פשוט היה לי הרבה יותר זול כאן. אז זה היה מגניב לקנות את זה מפה. קניתי את המי פנים שלי של מאק, הלייטפול, שאמרתי לכם מזמן שהוא היה אמור להגיע לארץ בנובמבר, זה מה שאמרו לי, הוא לא הגיע עדיין, אני לא יודעת מה קורה עם זה, אם זה בסוף כן יגיע או לא יגיע, אבל אני חולה על המי פנים הזה, הוא המי פנים שאני הכי הכי אוהבת, גורם לאור לראות ממש חי, וממש מספק המון המון לחות. ואני מתה על זה, כל פעם שאני פה אני קונה את זה. הייתי צריכה פשוט היילייטר לתיק איפור המקצועי שלי בגוון Bright Forecast, אז זה עלה לי הרבה פחות, אז קניתי כאן. וגם היה לי ממש מגניב לראות שכאן יש להם מסקרות בגוונים, אז ה-False Lashes בארץ הוא מגיע רק בשחור ובעמיד למים. אז כאן יש להם את זה גם בכחול, גם בחום אם אני לא טועה, ובסגול כזה. הייתי גם באולטה, בטח ראיתם את זה גם כי זה היה בוולוג. ואם אתם שואלות כאילו למה הקול שלי כזה ככה, אז אני מצטערת, אבל נהייתי קצת חולה כשהגעתי כאן לקנדה, ולכן גם
לא העליתי סרטונים כמו אותי שרציתי, כי הייתי קצת חולה ולא יכולתי כל כך לדבר, אז עדיין שומעים את הקול שלי. קניתי EOS Lip Balms, לא יודעת למה, חשבתי אולי אני אקנה כמה, נעשה אולי נשמור אותם לגיבווי או משהו כזה להגרלה בערוץ. קניתי את ה-It's a 10 שאני ממש אוהבת ומשתמשת בו בשיער. קניתי את הגודל הגדול, והפעם קניתי רק את הרגיל. יש את זה גם Plus Keratin שניסיתי גם אותו, והחלטתי שאני פשוט אוהבת את האורגינל הכי. קניתי שני dry shampoos שאני משתמשת בהם מלא מלא מלא, וכן, הייתי צריכה כאלה ואישר להשיג אותם בארץ, וזה מעצבן. הייתי עוד Maybelline Fit Me Concealer, שזה קונסילר שאני גם ממש אוהבת ואין אותו בארץ. ועוד את ה-Maybelline Instant Age Rewind, שנכון אמרתי לכם שאני לא אוהבת את הגוון הברייטנינג, אז את הגוונים הרגילים אני כן מאוד אוהבת. אז קניתי אחד בגוון 120 Light, שזה מה שאני משתמשת בו עכשיו, וקניתי עוד אחד ב-110 Fair שאני אשתמש בו, ויש בו קצת יותר פרדרדות ואני חושבת שהוא יתאים לי עוד יותר, אבל בגלל שלא הייתי בטוחה, לא רציתי פשוט להישאר בלי גוון שיתאים לי, אז קניתי את מה שאני משתמשת בו עכשיו, וגם את זה. קניתי סומק קרם של ניקס, אני מתה על הסמקי קרם של ניקס, אני חושבת שבשביל $4 הם חבל על הזמן, קניתי את הגוון Hot Pink, והוא ממש, אני חושבת יהיה ממש ממש יפה בקיץ ובאביב. מניקס קניתי Soft Matte Lip Cream עוד אחד, כי יש לי אותו באדום ואני ממש אוהבת אותו, אז קניתי אותו גם בגוון קצת יותר יומיומי, קוראים לזה מילן, וגם את ה-Butter Gloss בגוון Peaches and Cream, שהוא נראה ככה. שמעתי המון המון דברים טובים על זה, אז מאוד מעניין אותי לנסות ולראות איך הפורמולה, אז קניתי רק אחד, כאילו הייתי בטוחה. גם הייתי ב-Beauty Plus Salon, כשהיינו נסענו לבאפלו, פה מטורונטו, זה כאילו במדינה של ניו יורק, אז קניתי, יש שם כאילו רשת של Beauty Plus Salon, הם מוכרים שם בגדול את כל הריסים המלאכותיים שאתם רוצים, את כל הלאקים שאתם רוצות, מלא מלא דברים, אז קניתי מפה מלא לאקים. אז אוקיי, קודם כל קניתי Red Cherry אחד, פשוט ממש רציתי לנסות את המספר הזה 76, אז קניתי רק אחד בשביל שאם אני אוהב אותו אני תזמין אותו גם בשביל שתביא אותך אינטרנט. קניתי את המחזק שאני ממש אוהבת ואת הטופ קוט שאני ממש אוהבת, זה הדורי רג'ובה קוט, ובטח שוב, אם אתם ראיתם סרטונים של לאקים שאני עשיתי, בטח ראיתם את זה כבר בעבר, זה המחזק שבעיניי הוא הכי טוב בעולם, וזה הטופ קוט שאני הכי אוהבת בעולם. קוראים לזה INM Out The Door, כתוב עליו America's Number One Super Fast Drying Top Coat for Nails, והוא ממש ממש מתייבש מהר והוא מושלם, ואפשר להשיג אותו אני חושבת רק בארצות הברית וקנדה, אני אף פעם לא ראיתי את זה גם באירופה. ראיתי מזויף של זה בארץ פעם, אז לא לקנות את זה בארץ. קניתי לק של Butter London, זה לק ורוד עם נצנצים כאלה, רוזי לי, ככה קוראים לו. קניתי מלא נצנצים הפעם, כי לא יודעת, היה בא לי הרבה נצנצים, אני ממש בטרנד כזה עכשיו של נצנצים. מ-אסי קניתי כל מיני כאלה של נצנצים, לזה קוראים hors d'oeuvres, וזה נצנץ זהב וכסוף ולבן ביחד, הוא ממש יפה. זה קוראים Jazzy Jubilant, שזה נצנצים, יש פה אדום, ירוק, סגול, טורקיז ולבן, אז יש כאן מלא צבעים ביחד. אחד ורוד פשוט, עוד אחד ורוד, שהוא שונה מה-Butter London, זה יותר לק מנצנץ, וזה נצנצים, אם אתם מבינות קצת את ההבדל. לזה קוראים הקאט אבאב, סרט שאני עוברת על זה ממש מהר, אבל אתם עוד תספיקו לראות את זה בסרטונים שלי שאני אשתמש בהם. הנה עוד אחד מ-אסי, קוראים לו Stroke of Brilliance, זה גוון ממש יפה, כמו מין סגול כחול כזה. יש לי את זה עכשיו על ה... סיומת של הציפורניים שלי, אם תצליחו לראות. מ-China Glaze קניתי Your Present Required, שזה גם נצנץ בצבעים מגוונים, כחול, צהוב, זהב, לבן, כל מיני צבעים יש כאן בפנים. קניתי עוד אחד מ-SE, מה... איך הם קוראים לזה? הנה, בלוגריה, משהו כזה. זה עכשיו בכל המגזינים, כל הסדרה הזאת. אז זה מגניב, כי הוא כאילו שחור עם נצנצים, ויש לו טקסטורה מגניבה קצת על, על הציפורניים, קשה לי מאוד להסביר את זה, אז פשוט אני אראה לכם באחד הסרטונים, אני חושבת,
ממש מגניב. יש לי פה עוד אחד מ-China Glaze. Bells will be blingin. זה מין טורקיז כסוף כזה. מלא מלא נחמצים, מלא מלא. ומבחינת לקים רגילים של צבעים פשוט, קניתי אחד מ-OPI שרציתי הרבה זמן וקוראים לו 999 OK Fine. וזה מהסדרה של OPI Germany שהם עשו, של גרמניה. ועוד שניים שכבר רציתי גוונים כבר לאביב, כי האביב מתקרב ורציתי כזה דברים כיפים. אז אחד קוראים לזה First Timer ולזה In the Cabana, אז שני גוונים ממש כיפים. היום בבוקר הייתי גם בוולמרט כאן בקנדה, ובוולמרט הכי זול לקנות כל הדברים האלה, את הדרגסטור מייקאפ בקנדה. אז קניתי מלא כאלה של הפדים להורדת איפור וכאלה, כי אני שונאת אותם בארץ. אלה הרבה יותר טובים, כי יש בהם ריקוד ממש עבה והם לא מתפוררים והם לא משאירים שערות בעיניים, אני שונאת את זה. קניתי מלא כאלה. קניתי את הדודורנט שאני הכי אוהבת בעולם שלא מגיע לארץ. זה ה-Secret Clear Gel Scent Expressions. זה הדיאודורנט היחיד שמצאתי בעולם שבאמת לא משאיר לבן על הבגדים, כאילו כלום, על שום שחור, לא כלום. ואני מתה עליהם. אוקיי, ולצערי, נשפך לי כאן בתוך השקית, קניתי הקיט פרוטקטנט של Got to Be, והוא היה פתוח, והוא נשפך בשקית, אז יש כאן כמה דברים שקצת מג'ויפים כאלה, אתם יכולים לראות את זה רטוב, אבל לא נורא, המוצר בפנים עדיין שלם. אז את הרימל סקנדלייז וואטרפרוף קול פנסל, זה העיפרון השחור, שאני הכי הכי אוהבת, והוא גם עולה כלום, עולה איזה $8, ממש ממש זול, מאוד מאוד וואטרפרוף. ממש באותו רמה כמו של Urban Decay ושל NARS שאני אוהבת, פשוט עולה שליש מהמחיר, אז אני משתמשת בזה גם על הכוחות וגם על עצמי, ואז קניתי עוד אחד. L'Oreal Infallible, The Super Slim Liner, הליינר הנוזלי של L'Oreal שאני אוהבת אותו ומשתמשת בו הרבה זמן. יש כאן עוד שני לקים שקניתי, קניתי מ-L'Oreal, אני ממש אוהבת את הפורמולה של הלקים של L'Oreal שנמכרים כאן בארצות הברית. אני לא חושבת שזאת אותה פורמולה כמו מה שנמכר בארץ, מה שנמכר בארץ הם גם רזים ודקים, אלה קצת יותר מרובעים, והפורמולה כאן הרבה יותר טובה. אז הגוון הזה קוראים לו After Hours, וזה ממש כחול נייבי סגול כאה כאה כאה. ומ-Wet n' Wild, אף פעם לא ניסיתי לק מ-Wet n' Wild, אז ממש רציתי לנסות משהו, וגם אהבתי את הצבע הזה, אני חושבת שהוא יהיה ממש חמוד גם באביב. אז זה קוראים 420 פשוט, גוון ורוד כזה. יש לי בזמן האחרון אובססיה ללאקים, אם שמתם לב. את ה-Airbrush Legs של סאלי הנסן, אני ממש ממש אוהבת. ספרי זה כן נמכר בארץ, אבל כאן ראיתי שמוכרים את זה בקרם, ואני חושבת שזה יהיה לי הרבה יותר נוח לשימוש. אני לא ידעתי אם זה הגיע כבר לארץ או לא, אבל קניתי את זה פה במקרה וכי אני ממש אוהבת את המוצר בספרי ומאוד עניין אותי לבדוק את זה גם בקרם. קניתי שני תכשירים, אחד זה ה-Neutrogena Fresh Foaming Cleanser, שזה מסיר איפור ותכשיר לניקוי פנים ממש ממש טוב. ואת זה ששמעתי הרבה עליו אבל אף פעם לא ניסיתי אז רציתי לנסות, זה Clean and Clear Daily Pore Cleanser Oil Free, אז זה גם פשוט מנקה פנים די סטנדרטי. יש פה עוד ליינר אחד של L'Oreal, זה ה-Carbon Black Liner Intense. Felt Tip, אני בדרך כלל משתמשת בטושים, זה שונה עם מברשת וזה נראה הרבה יותר רטוב, אז רציתי לנסות גם את זה. ולסיום, אני לא מאמינה שהגענו כבר לסיום, קניתי את ה-Olay Regenerist Advanced Anti-Aging Enhancing Lotion with UV Protection SPF 15. וואו! וזה עכשיו נפל מהאריזה שלו, אבל ככה הוא בעצם נראה, וזה פשוט קרם לחוט, קרם פנים עם SPF 15, מגן גם UVA וגם UVB. הייתי חייבת איזשהו לחוט קצת יותר חזקה ממה שהבאתי מחול, כי מאוד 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 יבש כאן. וקראתי קצת עליו, לעולי יש כל כך הרבה סוגים של קרמים, לא כולם טובים. קראתי קצת עליו וקצת על המרכיבים שיש פה, וזה אמור להיות טוב, במיוחד שהוא כאילו אנטי-אייג'ינג, אבל הוא טוב גם לאור שהוא רגיל עד קצת שמן, כאילו לא קפה. קניתי גם עוד כל מיני דברים שהייתי ב-IMAX בתערוכה,
אני אעשה, אני חושבת, סרטון נפרד בערוץ באנגלית, שאני אדבר שם על כל החוויה שלי באיימאקס, ואני אראה את כל הדברים שקניתי גם באיימאקס. אז אם זה מעניין אתכם, אני אשאיר כמובן למטה קישור פה אם הסרטון כבר עלה, ואם לא, אז פשוט כנסו לערוץ שלי באנגלית, למטה יש תמיד קישור, ותעשו שם סאבסקרייב ותחכו שהסרטון הזה יעלה אם זה מעניין אתכם. וכמובן, כמו שאמרתי, בערוץ השני שלי יהיו עוד כל מיני דברים, אני אראה לכם את התיקים ואת הנעליים וכל מיני דברים אחרים שקניתי בטיול הזה. אז אני מקווה מאוד שנהנתם ונתראה בסרטון הבא. ביי!